לנו את המרצה של הבוקר, פרופסור ליאור גפשטיין. כולנו מכירים את ליאור שצמח וגדל בתוכנו, אבל פטור בלא כלום אי אפשר, ולכן אציג רק בקצרה את עיקרי ה-CV שלו. פרופסור ליאור גפשטיין סיים את לימודי הרפואה בפקולטה לרפואה שלנו בטכניון. באותו מוסד הוא גם ערך את עבודת הדוקטורט שלו שעסקה בפיתוח מערכת ייחודית למיפוי חשמלי של הלב. מערכת זו משמשת כיום כשיטה המובילה לטיפול בהפרעות בקצב הלב באמצעות צריבה חשמלית. פרופסור גפשטיין השלים את ההתמחות בפנימית ובקרדיולוגיה ברמב"ם, ולאחר מכן יצא להשתלבות בת שנתיים באלקטרופיזיולוגיה בבית החולים UCSF בסן פרנסיסקו. פרופסור גפשטיין השתלב כחבר סגל בפקולטה לרפואה בטכניון עם תום התמחותו, וכבר מתחילת הדרך התמקד בחקר תאי לב עובריים ובמיונם לתאי לב. כיום הוא פרופסור מן המניין בפקולטה לרפואה ועומד בראש המעבדה למחקר אלקטרופיזיולוגי ושחזור תפקודי של הלב על שם משפחת סוניס בפקולטה לרפואה. כמו כן הוא מנהל המחלקה הקרדיולוגית ברמב"ם וכן עומד בראש אגף המחקר של בית החולים, והוא גם משמש כקרדיולוג ביחידה לאלקטרופיזיולוגיה שלנו ברמב"ם. מחקריו של פרופסור גפשטיין מתמקדים בתחומים של אלקטרופיזיולוגיה של הלב, חקר מחלות גלקיות של הלב ושימוש בטכנולוגיות של תאי גזע, הנדסת רחכמות והנדסה גנטית לשם פיתוח שיטות טיפול חדשניות במחלות לב. מעבדתו של פרופסור גפשטיין הייתה מהחלוצות בתחום פיתוח שיטות התמיינות של תאי גזע ליצירת רקמת לב אנושית במעבדה. פרופסור גפשטיין הוא חוקר פורה, הוא פרסם מעל 140 מאמרים בספרות הרפואית מהשורה העליונה, כתב פרקים רבים בספרי הלימוד המקצועיים, הוא גם הנחה ומנחה עבודות מחקר של סטודנטים, רופאים, פוסט-דוק רבים. על תרומתו לקרדיולוגיה ומחקריו פורצי הדרך זכה פרופסור גפשטיין במספר פרסים יוקרתיים, ביניהם פרסים מטעם האגודה האמריקאית לקרדיולוגיה, האגודה הקרדיולוגית האירופאית, האיגוד הקרדיולוגי הישראלי ועוד. בשנת 2012 נבחר פרופסור גפשטיין לאקדמיה הלאומית הצעירה למדעית, ומאז הוא היה הרופא היחיד מבין החוקרים שנבחרו לאקדמיה זו. בנוסף להיותו רופא וחוקר פורה, פרופסור גפשטיין פעיל מאוד גם בתחומים ציבוריים מקצועיים. היום אני אספר קצת על ההתקדמויות שיש לנו במעבדה בנושא של שימוש בשיטות ביולוגיות לחקר וטיפול במחלות לב. קצת נעשה רנדבו על 20 שנה של מחקר, שחברי המעבדה שלי שנמצאים פה הם אחראים לזה, אני רק מספר. ובאופן מעניין, יש התפוצצות בשיטות המחקריות בביולוגיה. כל שנה בנייצ'ר יש תחרות של method of the year, ויש דיסקרפנט שהולך וגדל בין השיטות הביולוגיות המאוד מפותחות ומה שמגיע לקליניקה. והתפקיד שלנו כרופאים חוקרים לנסות לגשר על הפער הזה בין ההתקדמויות המאוד גדולות בביולוגיה לבין מה שאפשר לקחת מהם כדי לקדם את הרפואה. אז אני אדבר על כמה טכנולוגיות. טכנולוגיה ראשונה זה תאי גזע מושרים ותאי גזע פלוריפוטנטיים, הנדסת רקמות, אופטוגנטיקה וכמוגנטיקה. אז התא הגזע הראשון שעבדנו איתו לפני יותר מ-20 שנה היה בשיתוף פעולה עם פרופסור איצקוביץ', שהיה מנהל מחלקת נשים וילדות ברמב"ם, שהוא היה קשור בפיתוח תאי גזע העוברים הראשוניים שמקורם בבלסטוציסט שנוצר בהפריית מבחנה, ולכן יש להם פוטנציאל להפוך כל תא ותא בגוף. ומאחר שהיה לנו גישה מאוד מוקדמת לתאים האלה, כבר ב-2001 הצלחנו ליצור את המערכת ההתמיינות הראשונה לקבל תאי לב אנושיים במעבדה.
וזה תמונה, סרט היסטורי, אלה תאי הלב האנושים הראשונים שפועמים, ואני תמיד מספר את הבדיחה שאני מראה את השיקופית הזאת יותר מ-20 שנה והם עדיין פועמים בשיקופית, אבל הכי חזק, הכי הרבה שאנחנו מחזיקים אותם זה שנה ויותר. אוקיי, אז כמובן שהמטרה העיקרית שלנו זה לנסות להשתמש בתאים האלה כדי לתקן את הלב, אוקיי? הלב לא יודע לתקן את עצמו, הוא לא יודע לשחזר את עצמו אחרי נזק, ולכן אנשים שעוברים נזק משמעותי כמו התקף לב גדול או סיבה אחרת לאובדן תאי לב מפתחים אי ספיקת לב, שזה בעיה מאוד גדולה, והרעיון הוא שלנסות להחליף את הרקמה הלא מתפקדת ברקמה חדשה, ולאורך השנים עשינו הרבה צעדים כדי להתקדם. בהתחלה הראינו שאפשר לקחת את התאי לב שלנו, לשים אותם ליד תאי לב במקרה הזה של חולדה, והם ייצרו קשרים חשמליים ומכניים ויפעלו ביחד, כי אתה רוצה שהתאים שאתה משתיל יסתנכרנו עם הלב. ואחר כך עשינו במספר מודלים של אוטם שריר הלב, מעכברים עד לחיות גדולות, מודל של אוטם שריר הלב, הזרקנו את התאים שלנו לאזור של הצלקת והראינו שבניגוד לקבוצת ביקורת שבה לא עשינו שום דבר, שתפקוד הלב הולך ומתדרדר, קבוצות החיות שבהם השתלנו את תאי הלב, לא רק שאין התדרדרות, גם יש שיפור בתפקוד לאחר ההשתלה. אז מה היה בעצם המכשולים שלנו להגיע לקליניקה? הדבר הראשון זה היה מספר והדרגת כמה טהור התאים שקיבלנו, ועם השנים מאוד השתפרנו על ידי זה שאנחנו, אנחנו זה התחום כולו, על ידי זה שאנחנו מנסים לחכות את מה שקורה בעובר המוקדם, ומשתמשים בסיגנלים שקיימים בעובר המוקדם שמתפתח הלב, כדי להשתמש בגורמי גידול דומים במערכת שלנו, והיום אנחנו יכולים להגיע להתמיינות מאוד מאוד טובה. אתם יכולים לראות מעל 90% מהתאים שלנו הופכים להיות תאי לב, בעלות סבירה אנחנו יכולים לקבל כמו משהו כמו מיליארד תאי לב, שזה מה שאנחנו מניחים צריך לטפל בבן אדם אחד בסביבות $1,000, משהו כזה מבחינת עלות. מה לגבי נושא של דחייה חיסונית? כי אמנם זה תאים עובריים, אבל אם נשתיל אותם הם לא מגיעים לאותו בן אדם, ויש גם שאלה אתית שהייתה בארצות הברית בזמנו, הנושא של שימוש בעוברים. אז כאן הגיעה הטכנולוגיה פורצת הדרך של החבר שלנו שיניה ימנקה, ששיניה ימנקה הצליח לפתח שיטה לקחת תאים בוגרים, תאי דם, תאי אור, לבטא בהם 4 גנים, 4 פקטורי שיעתוק, ושהם מספיקים כדי לתכנת מחדש את התאים, לחזור להיות תאים שמזכירים תאי גזע עוברים. הוא קרא להם תאי גזע מושרים או induced pluripotent stem cells, אלה יכולים להפוך להיות עכשיו כל תא ותא, אנחנו יכולים ליצור תאי לב, תאי כבד, תאי נוירוני וכן הלאה, ואם נשתיל אותם לחולה, זה יהיה השתלה אוטולוגית ללא צורך במניעת דחייה חיסונית. אפשר גם ליצור מערכת מודל של אותו חולה, לדוגמה אם יש לו מחלה גנטית, ולחקור את החולה בצלחת, ואפשר להשתמש בו לפיתוח ותרופות. וזו באמת שיטה מאוד רובסטית, בגלל זה הוא קיבל פרס נובל. אנחנו באופן רוטיני לוקחים תאים, הופכים אותם לתאי גזע עוברים מושרים מחולים, והופכים אותם לתאי לב שייחודיים לאותו חולה. עכשיו, איזה תאים אנחנו מקבלים? מסתבר שבהתמיינות של תאי לב אנחנו בעצם מתקבלים את כל מגוון התאים שיש לנו מתאי לב, אנחנו מקבלים ערבוב של תאי חדר, תאי עלייה ותאי קוצב, ובלב יש תאים נוספים שהיינו רוצים ליצור, כמו תאי מערכת ההולכה, סיבי פורקינייה, פיברובלסטים ותאים שהם לא שריר, אפיקרד, אנדוקרד וכן הלאה. אז בעצם הצ'אלנג' הבא היה לנסות למצוא את הסיגנלים שגורמים לתאים להחליט לא רק שאני הולך להיות תא לב, אני הולך להיות תא עלייה, תא חדר וכן הלאה. ולאורך שנים בשיתוף פעולה עם מספר קבוצות הצלחנו בעצם לפתח פרוטוקולים שהיום אנחנו יודעים כמעט ליצור את כל תאי הלב שאנחנו רוצים. לדוגמה, בעבודה הזאת הראינו שאפשר ליצור או תאי חדר או תאי קוצב, תאי SA node, כמו שאתם רואים כאן, עם כל התכונות החשמליות שמאפיינות תאי חדר או מאפיינות תאי קוצב. מה אפשר לעשות עם תאי קוצב? אפשר להשתמש בהם אולי כקוצב ביולוגי, כתחליף לקוצב חשמלי, ובאמת הראינו את זה שאם אנחנו שמים תאי SA node שיצרנו על גבי רקמת רקמה לבבית, התאי SA node מתחילים לקצב את הרקמה הלבבית, בעוד שאם אנחנו שמים תאי חדר שאנחנו מייצרים, הם משתלבים בתוך הרקמה הקיימת, אבל הם לא מקצבים אותה.
כנ"ל שאנחנו משתילים את זה לתוך לבבות של חולדה, השתלנו לאפקס של החולדה, הוצאנו את הלב וחקרנו אותה באמצעות מערכת מיפוי חשמלית. הצבעים מתאר איך מתפשט הסיגנל החשמלי, מאדום לצהוב, לירוק, לתכלת, לכחול. אתם יכולים לראות במצב רגיל שהקצב הוא לא איטי. ההתחלה של הסיגנל החשמלי הוא כאן בספטום, לא איפה שהתאים שלנו, כי זה ההולכה הרגילה של החולדה, כי הקצב הרגיל ללא ברדיקרדיה יותר מהיר מתאי הקוצב שלנו, לכן תאי הקוצב שלנו כמו תאי קוצב מושתקים. אבל ברגע שאנחנו מעוררים באמצעות פרמקולוגיה AV בלוק וקצב איטי, התאים שלנו מתעוררים לחיים ומתחילים לקצב כמו שעושה קוצב שאנחנו משתילים בחולה שנכנס לפעולה כאשר הקצב איטי. לעומת זה שמשתילים תאי חדר, אז התאי חדר לא יודעים לקצב, וזה דווקא טוב, כי אנחנו לא רוצים שהם יגרמו להפרעת קצב, שאנחנו משתילים אותם לטפל באי ספיקת לב. אז אנחנו יודעים גם ליצור סוגי תאים. השלב הבא זה מה שנקרא כמו אייפון שכל הזמן עולה בדור, אז הדור של הסל תרפי כל הזמן מתקדם, אז אולי במקום להשתיל תאים נוכל להשתיל רקמה. ופה נכנס הנושא של הנדסת רקמות, שמשלבים תאים עם פיגום, שהפיגום יכול להיות פולימר ביולוגי או פולימר סינתטי, כדי ליצור רקמה או איבר, ואנחנו לאורך השנים יש לנו מספר פרויקטים עם שיתופי פעולה עם הרבה קבוצות בנושא הזה. זה השיתוף פעולה הראשון שהיה לנו לפני המון שנים עם בחור גרמני שתכף אני אדבר אליו. הרעיון פה לקחת קולגן, או היום אנחנו פשוט מייצרים רקמה חוץ תאית מלבבות של חזירים, לערבב אותם עם תאי לב, לשים אותם באיזה מולד שיוצר איזה צורה שאתם רוצים, במקרה הזה אנחנו יוצרים צורה של טבעות, אחר כך אנחנו שמים תקופה של מתיחות שזה גורם להתבגרות שלהם, ובסוף אנחנו מקבלים מה שאנחנו קוראים קלמרים מתכווצים כאלה, שנותנים כוח משמעותי. אנחנו יכולים לעשות את זה עם תאי גזע עוברים, אנחנו יכולים לעשות את זה עם התאי גזע המושרים שלנו. אחד הבעיות בהנדסת רקמות זה העובי של הרקמה שאתה יכול לייצר בלי כלי דם, כי התאי לב צריכים דיפוזיה, בלב ליד כל תא יש קפילרה, ולכן אם אנחנו רוצים לעשות משהו מאוד עבה, אז יש בעיה של דיפוזיה, ובפרויקטים הזה עם שולמית לבנברג במשך שנים, אנחנו מנסים ליצור פיגומים של שריר לב, שיהיה בהם לא רק שריר לב, אלא גם כלי דם, כמו שאתם יכולים לראות פה. זאת אומרת, אנחנו שמים תאים פרוגניטוריים של כלי דם, שאתם יכולים לראות אחרי שאנחנו משתילים, נוצרים הרבה כלי דם שהופכים להיות תפקודיים ועוזרים לפרפוזיה של הרקמה ופחות נזק. וגישה האחרונה ועוד גישה שאנחנו עושים, זה גישה של מה שנקרא in situ tissue engineering. החברים הכירורגיית לב הם פה, עד מה שדיברנו עד עכשיו צריך להשתיל בעצם פץ חיצוני, אבל אתם יודעים, קרדיולוגים, אנחנו לא רוצים לתת יותר מדי עבודה לכירורגים, אז הרעיון הוא שלנסות להזריק את זה ישירות בצנתור לתוך השריר, אז פה אנחנו מזריקים פולימר של ג'ל עם התאים ישירות לתוך האוטם, וזה כמו שאתם רואים מחזק אותו, מרחיב אותו ומשפר את התפקוד. שאלה אחרונה, השיטה האחרונה זה מה שנקרא דסלוריזציה, רסלוריזציה. פה רעיון לנסות לקחת פיגום שהוא בעצם הלב עצמו, כלומר אפשר לקחת לב מכל, אנחנו עושים עכברים, חולדות, ארנבות, חזירים וכן הלאה, להוציא בשיטות אנזימטיות את כל תאי הלב, ככה שנשאר לך רק הפיגום של הלב בלי תאים, ואחר כך בעצם אפשר להשתמש בפיגום הזה, לזרוע את התאים האנושיים, ובעצם לייצר רקמה עם מבנה של לב, אבל רקמה אנושית. אתם יכולים לראות פה, אנחנו יצרנו פאץ' מהאזור הזה, והפאץ' הזה אפשר לעשות השתלה על הלב. אוקיי, אז זה באמת התקדמות מאוד טובה לשנים. מה לגבי חולים? אז היה באמת התקדמות מאוד גדולה. השותף הגרמני שלנו, שדיברתי בהתחלה, שאנחנו שותפים איתו המון פעולה שנים, הוא גייס מהאוניברסיטה והבית חולים שלו המון כסף, והגיע למצב שהוא התחיל ניסוי קליני שנקרא BioVat Heart Failure, שבו הוא יוצר, אתם רואים, זה כבר לא פאץ' בצורת טבעת, אלא פאץ' בצורה של משושה כזה, שהוא שם משושה על משושה משושה כדי לקבל עובי, ואת זה הוא תופר על הצלקת. זה משהו כמו מיליארד תאים יש בהשתלה כזאת, מיליארד תאי לב, זה איזה גודל של 10 סנטימטר מרובע, משהו כזה, 10 על 10, סליחה. באמריקן הארט האחרון הוא פרסם את התוצאות הראשונות שלו ב10 חולים. אתם יכולים לראות שלא היו adverse events,
מאחר שחלק מה... זה היו חולים שנועדו בסוף להשתלת לב, כלומר כברידג' להשתלה, אז שלושה חולים בסוף הגיעו להשתלה, אז הוא היה יכול לקבל את ההיסטולוגיה ולראות שבאמת השריר הזה שהוא השתיל נשאר עם עדות לווסקולריזציה שלו, והיה בכל החולים dose dependent improvement ב-functional capacity מ-3 ל-2, מעט חולים, התחלה, אבל זה מעודד לכיוון של שימוש קליני, ואנחנו מדברים איתם אולי להביא גם את המחקר אלינו. אוקיי, אז דיברנו על איך זה מתקדם ומגיע כבר לחולים להשתלות, ועכשיו מה עוד אפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת? מה שעוד אפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת זה כמו שאמרתי לכם, שזה מודל מאוד יפה לחקר מחלות גנטיות ולפיתוח תרופות. הרעיון הוא שאם לחולה שלנו יש מחלה גנטית שפוגעת נגיד בלב, כמו שאתם שומעים שספורטאי כדורגלן יום אחד נופל וצונח בכדורגל, זה לרוב הפרעה גנטית של הלב, ואז הרעיון הוא שאפשר לקחת את התאים ממנו, למיין אותם לתאי גזע, להפוך אותם לתאי לב, והתאי לב, ההיפותזה הם שהם ישקפו את הבעיה של אותו חולה כי הם נלקחו ממנו. והתחלנו באמת לאורך השנים להשתמש בגישה הזאת, היינו הראשונים להוכיח שזה אפשר לעבוד בסינדרום גנטי בלב, ולמדנו מחלה שנקראת long QT סינדרום, זו מחלה שנקראת עדיין יחסית מחלה orphan disease, אבל היא די שכיחה, היא גורמת למוות פתאומי באנשים שהם צעירים, שהם בריאים בסך הכל, וזה נובע מכך שיש מוטציות בתעלות, בעיקר בתעלות אשלגן, יש פחות אשלגן שיוצא החוצה בזמן הפוטנציאל פעולה, זה גורם להערכה של הפוטנציאל פעולה, והערכה של הפוטנציאל פעולה הזאת יכולה לגרום לשינויים במתח של הממברנה, שיכול להביא לפעימות מוקדמות ולהתפתחות הפרעת קצב כזאת עם מסכנת חיים. אז לפני הרבה שנים הגיעה אלינו חולה שהיה לה דום לב ברחוב, עברה החייאה, ושהגיעה היה לה את האירועים האלה של תורסה דפואה, של הפרעות קצב מאפיינות לונג קיטי. למדנו שיש עוד במשפחה אנשים שמתו בגיל צעיר, עשו סקירה של המשפחה וגילו שיש להם מוטציה בגן שמקודד לתעלת השלגן, שאחראי ללונג QT מספר 2, טייפ 2. לקחנו תאים מהחולה, הפכנו אותם לתאי גזע, לתאי לב, ואז התחלנו לחקור אותם. תחילה חקרנו תאים של מתנדב בריא שיצרנו מהם תאי גזע. אתם יכולים לראות שאז עדיין לא הצלחנו ליצור רק תאים מסוימים, אז קיבלנו ערבוב של תאי חדר, תאי עלייה ותאי קוצב, ולא צריך להיות אלקטרופיזיולוג תאי כדי לראות שהחולה שלנו יש לה פוטנציאל פעולה ארוך יותר. שזה בעצם הפנוטיפ של הלונג QT סינדרום בגלל המוטציה בזרם האשלגן. אפשר לראות בפוטנציאל פעולה פה לעומת הפוטנציאל פעולה כאן, ויותר מזה חלק מהתאים פיתחו הפרעות קצב בדומה לחולה שלנו, אתם יכולים לראות הפרעת קצב שמאוד מזכירה את החולה, ועכשיו אנחנו יכולים בעצם לנסות ללמוד איזה תרופה הכי תתאים לחולה. פה נתנו תרופה, אלטרנטיבית שפותחת תעלת אשלגן אלטרנטיבית, ואתם יכולים לראות שאם אנחנו פותחים תעלת אשלגן אחרת, זה מקצר את הפוטנציאל פעולה ומפסיק את הפרעת קצב. היום אנחנו משתמשים בגישה הזאת גם במחלות גנטיות לנסות להתאים תרופה לחולה. זה פרויקט שעשינו בזמנו עם דוקטור חורי מקרדיולוגית ילדים. זה משפחה שיש להם מוות פתאומי, משפחה בדואית, מוות פתאומי בגיל צעיר בגלל מוטציה בתעלה שקשורה למטאבוליזם סידן, חלבון שקשור למטאבוליזם של סידן, והיא מאוד מאוד מליגנית. הם בגיל צעיר, שהם עושים קצת פעילות גופנית או מתרגשים, עושים את ההפרעת קצב הזאת. ואז אנחנו משתילים להם קוצב דפיברילטור, הבעיה היא שכל פעם שיש להם את ההפרעת קצב הזה, הקוצב דפיברילטור מוציא אותם, זה כואב, אז זה מפסיק את ההפרעה, אבל הכאב משחרר אדרנלין, ואז הם מפתחים עוד הפרעת קצב. ככה שלפעמים הם מגיעים עם 30 מכות חשמל למיון, וזה מאוד לא נעים, ואז אמרנו בואו נעשה מהם תאי גזע מושרים, יצרנו תאי לב, חקרנו את הקינטיקה של סידן אצלהם, אתם יכולים לראות שיש להם הרבה הפרעות של סידן, ואז אמרנו בואו ננסה לבדוק כל מיני תרופות, תרופות שאנחנו מטפלים בהן ביום יום, נראה מי מהם יהיה הכי יעיל כדי להפסיק את ההפרעות האלה, ואתם יכולים לראות שפלקייניד, זו תרופה אנטי-אריתמית שמשמשת למחלות אחרות, היא הייתה מאוד יעילה בהפחתה של האריתמיות בצלחת, ושאנחנו נותנים את זה לחולה שלנו, אתם יכולים לראות ששמים אותה על מבחן מאמץ לפני שנותנים פלקייניד,
רק אם מתחילה מאמץ מופיעים כל הפעימות המוקדמות והאקטופיה האלה, ושנותנים פלקייניד זה מונע את זה. אז זה מאוד מאוד שיפר פלקייניד את הסטטוס הקליני של החולים. אוקיי, אז אחד זה לנסות להתאים תרופה לחולה המתאים. דבר שני שאפשר לעשות זה לנסות לפתח תרופות חדשות. ופה נכנסנו לכמה קונסורציומים מחקריים, זה קונסורציום מאוד נחמד כי כל האנשים הם רק מארצות מאוד אקזוטיות כאלה, אז אנחנו יוצא לנו לטייל הרבה בעולם, אבל זה אנשים מאוד רציניים. זה ימנקה שקיבל את הפרס נובל, זה פיטר שוורץ שעשה את רוב העבודות של לונג קיו-טי, הוא שהוא נשיא של האמריקן הארט, והרעיון היה, היה הרבה מטרות, אחת המטרות היה לנסות למצוא תרופה חדשה ללונג קיו-טי סינדרום, למחלה שאנחנו פרסמנו הראשונה שאפשר להשתמש בהם בתאי גזע כמודל שלה. אז היה כמה גישות, לדוגמה האיטלקים אמרו בוא ניקח תרופה שמשמשת לציסטיק פיברוזיס, יש לציסטיק פיברוזיס תרופה שנקראת לומה קפטור, שהיא עוזרת של שאטלינג של תעלת הכלור לממברנה, כדי לשפר ציסטיק פיברוזיס, ובלונג קיו-טי סינדרום חלק ניכר מהמוטציות גורם לכך שיש בעיה שנוצרת תעלה, רק היא לא מגיעה לממברנה. אז המחשבה אם יש לתרופה הזאת איזה דרך כללית להביא תעלות איוניות לממברנות, אולי זה גם יעזור בזה, והם השתמשו ב-IPS'ים ויראו שבחלק מה-IPS'ים זה מאוד מקצר את הפוטנציאל פעולה בצלחת. ואז הם הלכו ועשו קליניקל טרייל והראו בשני חולים שזה עוזר לחולים האלה, אותם חולים שהם בדקו את המוטציה שלהם בצלחת. אצלנו בחולים שלנו זה לא עזר בצלחת, כנראה שזה לא מוטציה מתאימה, אז לא ניסינו את זה קלינית. אבל זה גישה אחת, לבוא עם איזה תרופה שאתה חושב שיש בה היגיון, היגיון לטפל במחלה. גישה שנייה זה לנסות לקחת מה שנקרא drug repurposing, לקחת סדרה של כמה אלפי תרופות שמאושרות FDA לאינדיקציות האחרות, ולעשות איזה אסי שינסה למצוא קנדידטים שיכולים להיות מתאים. אז זה שיתוף פעולה שלנו עם קבוצה מנשוויל בקונסורטיום שלנו, שהם פיתחו איזה אסי של טליום, של טליום נכנס לתוך התאים דרך התעלות. ואם יש תרופה אלה התעלות, אם יש תרופה שמגבירה את ההגעה של התעלות לממברנה, כמו שאתם רואים פה, אז יהיה יותר כניסה של טליום. אז הם השתמשו בספריות האלה של החומרים ומצאו תרופה שיכולה להיות מעניינת, נקראת אבסטרפיב, שהראו שהיא לא רק שהיא מביאה את התעלה לממברנה, היא גם פותחת אותה. והראל שנמצא פה בדק את ההשפעה שלה בתאים שלנו, ואכן אנחנו רואים שיש dose dependent קיצור של הפוטנציאל פעולה. זו תרופה שבעבר נוצרה בשביל לטפל בקולסטרול, היא אושרה על ידי FDA, אבל התוצאות שלהם לא היו משהו, אז היא די נזנחה, אבל תיאורטית היא עברה כבר את כל הטוקסיסיטי וכן הלאה, שאפשר לנסות להתחיל איתה קליניקל טרייל. תרופה נוספת זה בקונסורציום אחרת, אני אדלג על זה, אבל יש לנו עוד תרופה שנראית מאוד מבטיחה, ובדקנו אותה גם בתאים שלנו, וחברי הקבוצה בדקו אותה גם במודלים של ארנבת, תרופה שנראית אפילו יותר מבטיחה, וגם היא עכשיו התחילה ניסוי קליני. אז זה עוד מה אפשר לעשות עם התאים האלה, לעזור מאוד להביא את התרופות לקליניקה במקרה שלנו, הלונג קיו-טי. עוד משהו שאנחנו יכולים לעזור בשיטה הזאת לקליניקה, זה נושא של מאוד חשוב בגנטיקה קלינית, שנקרא VUS, Variants of Unknown Significance. אתם יודעים, היום בעידן של ה-Whole Exome Sequencing, מגלים הרבה שינויים ב-DNA באנשים שבודקים אותם. ולפעמים יש מחלות גנטיות שיש פנוטיפ, ומגלים שינויים חדשים, לא מוצאים שינוי שידוע שגורם למחלה. ואנחנו לא יודעים אם השינוי שמצאנו הוא אכן זה שגורם למחלה או לא. אז מה אפשר לעשות באמצעות השיטה שלנו, וזה אנחנו מדגימים ב-Long QT. אנחנו משתמשים בטכנולוגיה ביולוגית חדשה שכולכם שמעתם עליה, שנקראת CRISPR, שאפשר לעשות עריכה גנטית של ה-DNA, זה כמו מספריים מולקולריות, שאפשר להחליף, להכניס מוטציה, לתקן מוטציה בתוך ה-DNA. ואז בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המשפחה, אם יש לה נגיד פנוטיפ של Long QT סינדרום, אבל מצאו מוטציה שלא תוארה אף פעם כגורם ל-Long QT סינדרום. זה חשוב לדעת, כי אתה רוצה לדעת לבני המשפחה אם יש את השינוי, האם יגרום למחלה וכן הלאה. אז אפשר לעשות, לקחת תאים מהם, להפוך אותם ל-IPS, להפוך אותם לתאי לב,
ואת התאי לב האלה אפשר לראות אם יש להם את ההפרעה. אתם רואים שבמקרה הזה יש לתאים שלנו את ההפרעה של הלונג קיוטי סינדרום, הפרעת קצב. אבל זה לא אומר שהשינוי שגילינו בחולים היא אחראית להפרעה. אבל מה אפשר לעשות? אפשר עם קריספר לתקן את המוטציה, להחזיר אותה ל-wild type, למצב הנורמלי, ואז אם הפנוטיפ, כמו שאתם רואים פה, חוזר להיות נורמלי, סימן שזה המוטציה שגרמה להפרעה. דרך אחרת אפשר לקחת תאים של אדם בריא, IP של אדם בריא, להכניס את המוטציה או את השינוי באדם הבריא ולראות אם זה גורם פתאום להתפתחות של הפרעת קצב. אז זה יעזור לגנטיקה להבין משמעות של שינוי גנטי. אוקיי, עכשיו אנחנו, מה שדיברתי עד עכשיו זה היה רמה של גילוי הפרעות קצב ברמה של תא בודד. אבל רוב הפרעת הקצב שלנו קוראים ברקמה, במנגנון שנקרא re-entry. מעגלים חשמליים שמתפתחים ברקמה. אז כמובן בתאים בודדים אי אפשר לחקור אותם. לדוגמה פרפור עליות, זה בשיטות שדיברתי עליהם עד עכשיו, אי אפשר לחקור אותם בצלחת, כי א', לא יצרנו תאי עלייה, וב', כמו שאמרתי לכם, פרפור עליות מופיע ברקמה. אז כדי לנסות להתקדם לחקור גם הפרעות כמו פרפור עליות, פיתחנו, כמו שאמרנו, פרוטוקולים ליצור סוגי תאים שונים, אז היום אנחנו יודעים ליצור באמצעות מניפולציה של המסלול הרטינואיק אסיד בהתפתחות, תאים שהם תאי עלייה רק. זאת אומרת, יש לנו תאים שיש להם זרמים של תאי עלייה שהם שונים לחלוטין מתאי חדר, שהם רק תאי עלייה. לשאלה השנייה, איך ליצור רקמה, אז התחלנו מרקמות פשוטות, רקמת דו-ממד. אתם רואים פה, יצרנו כמו עלייה מאוד פרימיטיבית של מיליון תאים, שאפשר לראות תחת המיקרוסקופ איך הסיגנל המכלי מתקדם. אנחנו טוענים את התאים האלה בסמנים תלויי מתח, פלורסנטים, ועם מצלמה מאוד רגישה אפשר לעקוב איך סיגנל החשמלי מתפשט ברקמה שלנו. אז יש לנו בעצם בדיקה אלקטרופיזיולוגית בצלחת. עכשיו אנחנו יכולים לקצב את זה אותם מהר, כמו שאנחנו עושים לחולים שעוברים בדיקה אלקטרופיזיולוגית, ואתם יכולים לראות שאנחנו מפתחים משהו שנקרא רוטור, שזה כמו קצת דומה להוריקן, וככה אבל נראה פרפור בצלחת. ועכשיו אנחנו יכולים לבדוק מה הגורמים שמשפיעים על הפעילות החשמלית, סביבתיים, גנטיים, מה גורם לזה שאפשר ליצור פרפור עליות, איך הוא מתחיל, כאן אנחנו מקצבים מהר, התהליך של ההתחלה שלו, אתם יכולים להיות התהפכות והתפתחות של הספירלה שלנו, איך הוא נשאר sustained ולא מפסיק, ואיך הוא מתפרק לדבר יותר מורכב שמזכיר פרפור. אוקיי, אז יש לנו מודל בצלחת של פרפור. לאט לאט אנחנו רוצים לעבור מ-2D ל-3D, דיברנו על זה שאנחנו מייצרים את הגומיות המתכווצות האלה וזה מאפשר לנו למדוד כוח. אז עם הגישה הזאת אנחנו חוקרים לדוגמה מחלות גנטיות שגורמות לקרדומיופתיס, שיגרמו לזה שההתכווצות, הכוח שנוצר יהיה יותר חלש. ויאפשר לנו לנסות למצוא תרופות שלדוגמה יגבירו קונטרקטיליות וכן הלאה. אבל אם אנחנו מתקדמים מהמודלים הפשוטים, ה-2D וה-3D האלה, ואנחנו רוצים לחקור פרפור עליות, תראו כמה מסובך האנטומיה של העליות. אוקיי? ויותר מזה, נגיד אנחנו רוצים לחקור ונטריקולר טכיקרדיה על רקע צלקת בחדר שמאל. אז ונטריקולר טכיקרדיה היא בדרך כלל נוצרת, שמישהו היה לו התקף לב בעבר, אתם יכולים לראות את הצלקת שנוצרה, יכול להיות שנים לפני שאנחנו מסתכלים עליו, ובתוך הצלקת נשאר רקמת לב בריאה. הרקמת לב בריאה זה יכולה להוליך את הסיגנל החשמלי בצורה מאוד איטית, ואז יכול להיווצר מעגל חשמלי שמערב את הרקמה הזאת בתוך הצלקת. אז כדי לחקור את זה, לנסות למצוא טיפולים חדשים, אנחנו צריכים בעצם לנסות לחקות את האנטומיות המסובכות האלה. אז איך אנחנו מתקדמים? אז יש לנו כמה שיטות שהתחלנו בשנים האחרונות. אחד זה נושא של מיקרו-פאטרנינג, שמה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את התאים שלנו, אנחנו מצפים את הצלחת בחומר שלא מאפשר הדבקה של ECM או תאים, זאת אומרת אם נשים תאים הם לא ידבקו, אחר כך אנחנו שמים את הצורה שאנחנו רוצים במחשב, ועם לייזר בעצם חורטים אותה על גבי הפאטרן הזה, ואם עכשיו נוסיף תאים, התאים בעצם ידבקו באזורים שהסרנו את החומר שמונע הדבקה של התאים, ובעצם אנחנו יוצרים את המודל שאנחנו רוצים, שאנחנו יכולים לחקור את זה. אז כאן לדוגמה אנחנו יכולים לקחת את הצלקת שלנו שיש VT, אוקיי? במקרה זה היסטולוגיה ואנחנו יכולים לחשוב על MRI או CT או משהו כזה ולנסות להבין האם החולה שלנו יש סובסטרט שעושה VT. אנחנו יכולים להפוך את זה לדגם במחשב
ואז בעצם להדפיס את זה במיקרו-פאטרנינג, ובעצם לקבל את הדוגמה של האוטם של אותו חולה. אתם יכולים לראות שאנחנו מקצבים לאט, פשוט זה מתפשט, אבל אם אנחנו מקצבים מהר, אז לאט לאט נוצר ה-VT בצלחת שמשקף את ה-VT של החולה שלנו. אוקיי? אז אנחנו יכולים לחכות את הצלחת. אמרנו דרך אחרת שאנחנו יכולים לחכות אנטומיה, זה לעשות דסלולריזציה, רסלולריזציה, לפרק לב מהתאים שלו, להשאיר פיגום, ואחרי זה במקרה הזה אנחנו עושים מודל של פרפור עליות, זה העלייה עם התאי העלייה לפני הפירוק, כאן נשאר רק הפיגום, אחרי שהוצאנו את העלייה, במקרה הזה תאי עלייה של חולדה, הוספנו כאן את התאים האנושיים שלנו, ובעצם אנחנו יוצרים בעצם עכשיו רקמה אנושית, עלייה אנושית בצלחת, שהתאים הולכים בכיווניות של הסיבים שיצרנו, אתם יכולים לראות שנוצרים ממש כמו הטרבקולות שיש בעלייה, כלומר זה דרך לחכות את האנטומיה של העלייה, ואז אפשר לחשור את הפעילות החשמלית שלה ולנסות להבין לדוגמה איך נוצר פרפור עליות, מה המנגנונים שקשורים בפרפור עליות. אוקיי, דרך אחרת אני אדלג על זה, זה ליצור באמצעות מדפסת תלת ממד את המבנים שאנחנו רואים. מפאת חוסר זמן אני אדלג על זה. אוקיי. אז הראינו שאנחנו עכשיו יכולים ליצור מודלים שמזכירים את האנטומיה של הלב ומודלים שמזכירים את המחלות של הלב. עכשיו אנחנו רוצים להשפיע עליהם. הבעיה היא שאם אנחנו רוצים להשפיע על הפרעות קצב, אם אנחנו משתמשים בתרופות, תרופות זה משפיע על כל הלב, לא רק איפה שאתה רוצה, ולכן זה דרך אגב הסיבה למה תרופות אנטי-אריתמיות לא עובדות. אין לנו תרופות אנטי-אריתמיות טובות. כי הם לא משפיעים רק איפה הבעיה, הם משפיעים גם באזורים אחרים בלב, ולפעמים אפילו גורמים בעיות יותר קשות מאשר הפרעת קצב המקורית. שאם אנחנו עושים כירורגיה או אבלציה, אנחנו בעצם עושים משהו דיסטרוקטיבי, בלתי הפיך. אז אנחנו לא יכולים להחזיר את זה למצב שזה היה לפני. אז אנחנו חיפשנו שיטה שאפשר לנו לעשות שינויים, שבעתיד יכולים להיות גם טיפוליים, שהם הפיכים עם רזולוציה גבוהה. והגענו לאופטוגנטיקה, אופטוגנטיקה זה שימוש בתעלות שנמצאו בעצות, עצות זזות אל האור או מתרחקות מאור או יודעות באיזה עומק להיות בים, בגלל שיש להם תעלות תלויות אור בתאים, זה תעלה שמעבירה יונים חיוביים פנימה, נקראת Channel Rhodopsin 2, והיא נפתחת כתוצאה מאור כחול. אז מה עשו בעצם חוקרים? בודדו את התעלה הזאת והצליחו לבטא אותה במוח של מספר מודלים, קופים, עכברים, נוירונים בצלחת, וכעת ברגע שאתה מאיר בעצם על נוירון שמבטא את התעלה הזאת, אתה בעצם מפעיל אותו. וזה בעצם שינה את כל הדרך איך שחוקרים את המוח, אתה יכול להפעיל אזורים ספציפיים במוח ולראות מה זה עושה. אתה יכול גם לדכא אזורים ספציפיים במוח ולראות מה זה עושה. אנחנו רצינו לקחת את זה ללב, ולפתח שיטה שנוכל לעשות מניפולציה של הפעילות החשמלית של הלב עם אור, במקרה הזה אנחנו מדברים על, אם אנחנו לוקחים ללב השלם עם שיטה של ג'ין תרפי, שאנחנו משתמשים בווירוסים לבטא את החלבונים תלויי אור בלב. השלב הראשון והפשוט רצינו לראות אם אנחנו יכולים ליצור קוצב תלוי אור. אז באמצעות ג'ין תרפי, באמצעות וירוסים, ביטאנו את התעלה הזאת, צ'אנל רודופסין, באפק של החולדה. אחרי שבוע הוצאנו את הלב של החולדה, ויש לנו דרך לחקור את הלב מחוץ לגוף. אתם יכולים לראות שהלב פועם להנעתו. ועכשיו שאנחנו נעיר עליו באור, אתם יכולים לראות שלאט לאט אנחנו מקצבים את הלב ויוצרים בעצם קוצב תלוי אור. זה עובד גם שהלב בתוך הגוף, אתם יכולים לראות שאנחנו מקצבים, אנחנו יכולים ליצור קוצב תלוי אור, אנחנו מפסיקים, זה חוזר. אוקיי, ואפשר לעשות מזה הרבה דברים, הראינו שאפשר לעשות מזה CRT, לסנכן את הפעילות החשמלית של הלב הרבה יותר טוב, אבל רצינו לראות אם אפשר לעשות משהו הפוך. להפסיק פעילות חשמלית. אנחנו יודעים שאנחנו, כמו שסיפרתי לכם, שאנחנו נותנים שוק חשמלי, זה כואב. ואם אנחנו רוצים, נגיד, לפתח טיפול לפרפור עליות, אז לפני כמה שנים היו שתי חברות שפיתחו דפיברילטור עלייתי. כל פעם שהחולה נכנס לפרפור, הוא קיבל שוק חשמלי שהפסיק לו את הפרפור עליות. אבל אחרי שהוא קיבל פעם אחת שוק, למרות שזה היה ג'אול אחד, הוא לא רצה את זה יותר, כי זה כואב וזה לא הצליח. אז הניסיון הוא האם אנחנו יכולים להשתיק פעילות חשמלית בדרך שלא תיחב. איך אנחנו משתיקים פעילות חשמלית? אנחנו שמים תעלות מסוג אחר שמדכאות את הפעילות החשמלית. במקרה הזה נגיד תעלה תלוית אור שמעבירה כלור. אתם יכולים לראות שאנחנו שמים אותה בתא בודד, היא משתיקה את האור, את התא.
ויצרנו לאחרונה מערכת של תעלות אשלגן, שהערה קצרה של אור גורמת להשתקה של כמה שניות של הפעילות החשמלית בלד. אתם יכולים לראות, זה מודל של פרפור בצלחת. אנחנו ניצור פרפור ונראה אם אפשר להפסיק אותו על ידי זה שנפעיל את התעלה הזאת בכל השטח של הרקמה. אתם יכולים לראות שאנחנו מהירים וזה משתיק אותה. זה נותן לנו גם אפשרות לבדוק איזה אזורים קריטיים לפרפור. האם צריך להפסיק את, להשתיק את כל העלייה, או יש אזורים יותר חשובים לפרפור. לדוגמה, פה נעיר רק אזור הזה, ונראה אם האזור הזה קריטי וזה יפסיק את הפרפור. אתם יכולים לראות שאנחנו משתיקים אזור מסוים, אתם יכולים לראות שהאזור מושתק, אבל הפרפור מתמשך מסביב. כלומר, זה לא מספיק להשתיק רק את האזור הזה. אבל אם אנחנו עושים משהו שמזכיר את מה שהכירורגים פעם עשו, שנקרא maze procedure, לחלק את העלייה למספר חלקים יותר קטנים, על ידי, לדוגמה, מה שאתם רואים פה מעין X כזה, אתם יכולים לראות יש פירור, אנחנו עושים X, לאט לאט כל אזור מושתק, ובסוף האזור הוא לא מספיק גדול כדי לקיים את הפרפור והוא מפסיק. אז אנחנו יכולים בעצם לבחור איך, ללמוד איך, ובית גם לנסות להפסיק פרפור. לקחנו את זה ללב השלם, במקרה הזה אנחנו מדברים על ונטריקולה פיבריליישן, לא אטרל פיבריליישן. אתם יכולים לראות שאנחנו יוצרים עכשיו פרפור, הלב מפרפר פרפור חדרים, זה לב שעבר אוטם בעבר, ועכשיו במקום לתת מכת חשמל ניתן מכת אור, ואתם יכולים לראות שזה מפסיק את הפרפור וחוזר לקצב סינוס. אוקיי, נדלג על זה. אחד החסרונות, שלא בטוח שהוא מאוד חיסרון, זה שאתה צריך להשתיל דיווי של אור, אם תרצה להשתמש בזה טיפול. דרך אלטרנטיבית, זה משהו שנקרא חמוגנטיקה. הרעיון הוא שפה תהנדס תעלות שלא יהיו רגישים לאור, אלא תשים איזה רצפטור מהונדס שהוא יהיה רגיש לתרופה שתפעיל רק את הרצפטור הזה. כלומר, אתה לוקח איזה תרופה שבמינון כזה שלא תשפיע על שום דבר בגוף, אבל אם אתה מבטא את התעלה הזאת, אז שתיתן את התרופה היא תיפתח. זה נקרא חמוגנטיקה, והכנסנו את זה לתאים, והתעלה הראשונה היא תעלה של סרוטונין, שנקחת מסרוטונין, שמופעלת על ידי תרופה שהיא נגד עישון, ושוב פעם, שאנחנו נותנים אותה במינון נמוך, אז זה אמור ליצור יותר פוצלי פעולה, כי נכנסים יותר נטרן פנימה, אבל אם נותנים אותה במינון גבוה, כל כך הרבה תעלות נטרן נכנסים, זרמי נטרן נכנסים, שזה משתיק אותם כמו שאתם רואים פה, ואנחנו יכולים בעצם ליצור קוצב ביולוגי על ידי תרופה, או להשתיק אזור שיש בו פעילות. והיום אנחנו פיתחנו לאחרונה תעלת אשלגן, שהיא חמוגנטית, ואתם יכולים לראות שבמודל שלנו בצלחת אנחנו מייצרים הפרעת קצב. כל התאים מבטלים את התעלה הזאת, שאנחנו נותנים את התרופה שמפעילה את התעלה, אתם יכולים לראות שהיא משתיקה לאט לאט את הפעילות, והפעילות חוזרת לפעילות רגילה. זאת אומרת, היתרון בגישה הזאת היא שבעצם אתה מפעיל רק איפה שאתה בעיה ורק מתי שאתה נותן את התרופה. טוב. אז בזה אני רוצה לסיים ולהודות לכל החבר'ה במעבדה שעשו את העבודות שדיברתי לאורך השנים, לשותפים שלנו בעולם. זה תהליכים שלוקחים הרבה זמן, אבל אני מקווה שבסוף באמת נצליח לטפל באנשים או להבין את המחלות יותר טוב, ותודה רבה על ההקשבה.